זה גם המנהל שלי. זה שם היישוב שלנו? בדיוק. יאללה. זהו. תספרים לו. כן, אני עושה וידאו. אין שום בעיה. זידן, יש לך וידאו פה? אתה יכול לצלם וידאו? לא, אני מנסה לצלם ולהסתכל כדי לחוות. רגע, יכולים לקרוץ לפה טעות או ש... לא, אל תדאג. יא! יא, את השלושת, יא! באמת קשה להם. תארגן על עצמכם חברים. מולה, לא, לא, לא אליי, מלא. תכן שם. תכן שם. מצלם לא יורד תמונות כאלה. תכן לשם, לא. תכן לשם. לא, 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 לא אליי. לא אליי. שחרור של יחמורים.